ישראל נערכים לקריסת המגעים האלה, ולמעשה נערכים לאפשרות שהמלחמה תפרוץ. כן, קודם כל בישראל מבינים שהשיחות מחר הן שיחות מאוד משמעותיות, הגדירו את זה כאן פסגת ההזדמנות האחרונה, בישראל מבינים שהשיחות האלה מאוד דרמטיות מחר, ועדיין, בהמשך לדברים של אלון, אני שומעת בישראל הרבה מאוד סקפטיות לגבי האפשרות שאכן ניתן יהיה להגיע לסיכומים בין איראן לבין ארצות הברית, למרות הטון המאוד דיפלומטי שהאמריקנים מראים לאורך הימים האחרונים, גם ממש בשעות האחרונות, סגנו של הנשיא טראמפ מדבר על כך שהם מעדיפים פתרון דיפלומטי, ועדיין בישראל מאוד ספקנים מודי לגבי האפשרות הזאת. ההבנה שעולה גם בדיונים שנערכים בצמרת הישראלית, זה שעדיין לא התקבלה ההחלטה הסופית אצל הנשיא האמריקני, ובהמשך לדברים של אלון לגבי אפשרות לפתיחה של עוד חזיתות במקרה של מלחמה או מערכה מול איראן, אז בישראל מקיימים, בין שלל הדיונים שמתקיימים, גם דיונים על האפשרות שחיזבאללה יצטרף למערכה. כרגע מעריכים שהסיכויים לכך הם לא גבוהים, בין היתר בגלל מסרים שמעבירה גם ישראל בהקשר הזה, אבל זה לחלוטין חלק מסל הדברים שנבחנים ועולים במהלך הדיונים שמתקיימים בימים האחרונים. תודה רבה, מוריה. האמריקנים דרוכים לקראת חידוש שיחות המשא ומתן מחר. נראה